בוקר טוב לכולם. אנחנו עומדים היום שיעור בהלכה. אנחנו סיימנו ככה דיני נטילת ידיים, לא סיימנו את הכל כמובן. יש עוד הרבה מה ללמוד. אבל עברנו על באמת עיקרי הדברים. לא רציתי בשביל מה שנשאר לעשות עוד שיעור. כשהקדשנו את זה כבר איזה 4-5 שיעורים לדעתי. אז נסתפק בזה, בשלב הזה. ואנחנו עוברים לנושא הבא. כמו שהוא מופיע בשולחן ערוך, לגבי ברכת הפת. כן, הכל הרי בשולחן ערוך באורח חיים, הכל לפי סדר היום, פחות או יותר, לפי סדר השנה, ולכן, אחרי דיני נטילת ידיים, יש דיני ברכת הפת, ברכת המוציא. יש כמה וכמה וכמה דינים חשובים בדבר הזה, שכולם מאוד מאוד רלוונטיים, כל פעם שאוכלים לחם בעצם, כן? יש דברים שאנשים נוהגים לעשות אותם רק בשבת, כמו שנראה, כי דווקא בשבת יש איזשהו דין מיוחד, אבל באמת יש דברים שצריך להקפיד עליהם כל הזמן. ומה שאנחנו נעסוק היום, בעזרת השם, אז המקורות מ-1 עד 6 ומ-1 עד 5, זה לגבי הנוסח של הברכה. גם מה בדיוק אנחנו אומרים, מה זה אומר המוציא לחם מן הארץ, מה אנחנו בדיוק מברכים כאן, מה המשמעות פנימית, גם המילולית וגם הפנימית של המילה הזאת. ממקום מספר 6 והלאה, אנחנו נדבר על החשיבות של תפיסת הלחם ביד. זאת אומרת, לא לברך הלחם שנמצא על צלחת וכו', נראה בדיוק מה הדינים בדבר הזה. וממקום 9 ועד הסוף, נדבר על דיני הפסק בין ברכת נטילת ידיים למוציא ובין המוציא ל... בעיקרון בין המוציא לאכילת הלחם, כן? יש דברים שהם נחשבים הפסק. ויש דברים שהם לא נחשבים הפסק, כן? באופן כללי, הכלל הוא מה שנקרא צורך הסעודה, אבל נראה בדיוק את המקורות ואת ההלכה בדבר הזה. אז, לכבוד, נלמד איזה חתיכת גמרא מעניינת ככה במסכת ברכות, דף ל"ח. מקור ראשון, אז מסכת ברכות, ל"ח עמוד א', תנו רבנן, מהו המוציא לחם מן הארץ? רבי נחמיה אומר, מוציא לחם מן הארץ. אוקיי, קודם כל מחלוקת תנאים, לגבי מה הנוסח של הברכה. עוד מעט שהנוסח הזה, בעצם זה מחלוקת על מה אנחנו בכלל מברכים. על מה בכלל מברכים, מה הברכה בלחם, מה מיוחד בו ומה המשמעות של הברכה. אז אמר רבה. לפי תנא קמא בעצם, כן, הגישה, הדעה הראשונה. המוציא לחם מן הארץ, הברכה שאותה אנחנו מכירים, וגם תסתכל על ההלכה כמו שעוד מעט נראה, רבי נחמיה אומר מוציא לחם מן הארץ. מה ההבדל בין המוציא למוציא? מה ההבדל? המוציא זה מי שמוציא, זה אומר, כאילו זה המקצוע שלו להוציא את הלחם מן הארץ. גם מוציא. ומוציא, הוא מוציא. גם עושה דברים וגם מוציא את לחם מן הארץ. אז אתה אומר, זה בעצם מפריד בין הבלעדיות שלו כעושה המעשה הזה לבין זה. אוקיי. זה הסבר מעניין. לגבי הברכה, כשאנחנו עכשיו מברכים ברכה, לאף אחד אין ספק שהקדוש ברוך הוא עושה עוד דברים, כן? אבל כשאנחנו אומרים מוציא והמוציא, אז כן, אתה כבר התחלת קצת לגעת בכיוון הנכון, מדברים על הזמן שבו נעשתה ההוצאה, כן? באנגלית יש לזה ממש שם, זה נקרא הווה פשוט, כן? זאת אומרת, משהו שקורה בדרך כלל, לא משהו שקורה... לא משהו שקרה ולא משהו שדווקא יקרה. עוד שנייה נראה בדיוק את הדיוק בדבר הזה. אז זה המוציא. זאת אומרת, זה מי ש... מוציא עכשיו. זה מי שהוציא את הלחם. את הלחם, כן? ומוציא זה יותר משהו שנשמע בכיוון של בדרך כלל, או אפילו לכיוון עתיד, כן? זאת אומרת, אל תשכח שאתה היום... מוציא את הילדים מהגן. מה זאת אומרת? מוציא. אני יוציא בעתיד. נכון, אתה מוציא. מוציא זה התפקיד שלך. כן? ולכן, כשתשתמש בפועל הזה, אתה תעשה את הפעולה, ואז זה נקרא לך מוציא. בסדר? זה בדיוק מה שהגמרא אומרת. רק רציתי ככה שכבר ניגע בהבדלים ככה מההיגיון שאנחנו מכירים בשפה העברית. אז אמר רבא, תמשיך. אמר רבא, במוציא כולי עלמא, לא פליגי דעפי כמשמע. שהוציא כבר, והדעי ברכה אגונה. דלשעבר בעניין, שערי כבר הוציא עליכם הזה מן הארץ,
שהוא בא להיות... ליהנות. ליהנות. אמנו. כן? אז מה מסביר לנו כאן רש"י? אמר רבא, במוציא כולה אמר לו פליגי דה פיק משמע. מה זה אומר? במילה מוציא, כולה בעצם... לא פליגי. לא חולקים ש... ששומעים את זה, שהוא הציע את זה. שזה מצוין, כן? שהכוונה ללשון עבר, דה פיק משמע, זאת אומרת שהוא הוציא בעבר, וזה ודאי ברכה, ברכה טובה. זאת אומרת, אין ספק שהלחם הזה שאני אוכל אותו, הקדוש ברוך הוא כבר הוציא אותו מן הארץ. זה ודאי דבר שראוי לברך. מי שיגיד מוציא, הוא ודאי יצא ידי חובה, כן? כל המחלוקת היא האם גם המוציא יוצא ידי חובה. למה? כי זה שהלחם הזה שנמצא פה לפני הקדוש ברוך הוא כבר הוציא אותו, בסדר? זה המילה מוציא, כן? במוציא כולם לא פליגי דה אפיק משמע, שהוציא כבר. במקרה כזה, זה ברכה מצוינת. אבל בברכת המוציא, זאת בדיוק תהיה המחלוקת האם שייך לברך את הקדוש ברוך הוא על משהו שקורה בדרך כלל בעתיד, ולא משהו שכבר קרה בעבר. בסדר? אז זה מאוד מאוד חשוב לגבי הדבר הזה. אז רש"י אומר לנו, קודם כל מוציא, ודאי כולם מסכימים. המחלוקת היא אך ורק לגבי המוציא. זה לא שמי שאומר המוציא את הנקה, מה אומר שמי שאומר מוציא לא יצא ידי חוב. בסדר? דכתיב, יש לנו פסוק שמלמד אותנו את זה. אל מוציא ממצרים. אל מוציאה ממצרים. לא יודע, מתי הפסוק הזה נאמר? על יציאת מצרים. הוא מוציא את ה... אחרי ש... יציאת מצרים קרתה. זאת אומרת שאחרי שהיא קרתה, אני קורא לקדוש ברוך הוא מוציא. זאת אומרת, זה משהו שכבר קרה. זה ודאי הכל בסדר. אין מוציאה ממצרים. כי פליגי בהמוציא. רבנן סברי... תמשיך. רבנן סברי, המוציא, דה פיק משמע. דה פיק משמע. זאת אומרת, רבנן, הכוונת הנקה, מה סובר שהמוציא גם פירושו לשון... עבר. עבר. דכתיב, המוציא לך מים מצרו החלמיש. זה גם פסוק שנאמר בתהילים, אחרי שהקדוש ברוך הוא הוציא את המים מהצור החלמי, שהכוונה לסלע, הסלע שממנו הוציא מים לעם ישראל, זה גם נאמר לאחר המעשה, ועדיין קורא לו המוציא. אז גם המוציא זה לשון עבר. ורבי נחמיה סבר... המוציא דמפיק משמע. דמפיק משמע. מסביר רש"י שעתיד להוציא. זאת אומרת, מה זה המוציא? כמו שאמרתי קודם, כן? אתה המוציא. את הילדים היום מהגן, כן? מה זה המוציא? זה בדיוק הופך אותך למישהו שיש לו את התפקיד הזה, וזה לא דווקא שהוא עשה אותו, זה שהוא יעשה עושה ויעשה אותו. בסדר? שעתיד להוציא, לכתיב המוציא אתכם, וכשנאמר פסוק זה למשה, עדיין לא יצאו. כאילו והמוציא לך מים עדיין היה מוציא כל זמן ממנו, אתה מדבר. שהפעולה ממשיכה. שהפעולה בעצם ממשיכה, אבל אני לא מברך, זה הדגש כאן, אני לא מברך דווקא על ה... על מה שקרה. על העבר, אלא על ה... על העתיד ועל העבר. אלא על מה שיהיה, בסדר? או על מה שקורה בדרך כלל, ולא על מה שבאמת השם עשה ברגע מסוים, כן? זה בדרך כלל, כשאנחנו מכירים את הקדוש ברוך הוא, זה הדברים שהוא עשה, כן? שהוא עשה, או... כן, לפעמים גם באמת שהוא עושה עדיין, כן? כמו עושה מעשה בראשית, לדוגמה, כן? זה לא דווקא על מעשה מסוים, כן? זה על... מעשה מתמשך. אבל זה בעצם בדיוק השאלה כאן. אני מחזיק פה לחם לפני. האם ראו יותר שאני אברך על הלחם הזה, או ראו שאני אברך על היכולת לעשות לחם באופן כללי, שגם תהיה בעתיד. כן? ואז בעצם לפי זה, לפי אחת הדעות, לא יוצא ידי חובה, כי אתה לא אברך על הלחם של עכשיו. אתה עכשיו אוכל לחם, אז תברך עליו. שנאמר, מוצאות מתחת סבלות מצרים. כן? זה נאמר לפני היציאה ממצרים. כן? אני השם אלוקיכם, הוא מוציא אתכם מתחת סבלות מצרים. השם קרא לעצמו מוציא, אבל הוא לא הוציא. נכון, הוא יוציא בעתיד. זה הכל. אוקיי. יפה, תמשיך. ורבנן. רבנן, הרוח אחי כאמר ליהו קדשה בריך הוא לישראל. זאת אומרת, עכשיו רבנן מסבירים בעצם איך המילה המוציא אתכם מתחת סבלות מצרים באמת מתכוונת לעבר ולא לעתיד. כי לפי... רבנן,
המוציא זה על העבר. אז איך יכול להיות שכתוב המוציא אותך מתחת צוות מצרים, ועדיין לא? ועדיין לא יצאו ממצרים. אז ברבנן, הוא אחי כאמר לו קודש הבריחו לישראל. כן? כאן בפקנינה. אז כאן בפקנינה, לכו אבידנה, לכו נמתה, כי יחי דייתו, דענה ודאפיקית לתקון ממצרים דרתיו, וידעתם כי אני השם אלוקיכם המוציא. משתחווים לרבנן לרבי זרע. אז רגע, אז איך חזר מסבירים את זה? איך רבנן מסבירים את השיטה שלהם לפי הפסוק המוציא אתכם מתחת צלות מצרים? אז כד מפיק נלכו, כאשר אני מוציא אתכם ממצרים. זה מה שהקדוש ברוך הוא התכוון כשהוא אמר המוציא. אביד נלכו מילתא, אעשה לכם דברים, כי היך דידעיתו, כדי שככה תדעו, דאנה הוא דאפיקית יתכון ממצרים. כן? הקדוש ברוך הוא אומר, כשאני אוציא אתכם ממצרים, אתם תראו שאני עושה לכם ניסים כל כך גדולים, ותדעו שאני זה שהמוציא אתכם. הכוונה שהוצאתי אתכם בעבר. ברור? אז גם חז"ל, אז גם רבנן בעצם, את הפסוק המוציא אתכם, שנאמר לפני יציאת מצרים, הם מבינים עדיין ללשון עבר, כי זה בעצם, אתה מתאר את העתיד, ואז מה הם יחשבו על העבר. אבל כל זה זה משהו שהוא כן המוציא, מתייחס לנקודת עבר ביחס לעתיד, למרות שכל זה יקרה בעתיד. ברור? גם באנגלית, נכון, אני חושב שבאנגלית קוראים לזה present progressive, אם אני לא טועה, כן? פרפקט. פרפקט? אז יכול להיות שפרפקט, אולי אני מתבלבל, כן? הם מדברים על העבר, אבל על העבר של העתיד, לא על העבר של עכשיו, כן? אז כמו שאני אומר לך, אתה תראה שמחר אני אגיד לך שצדקנו, כן? מתי צדקנו? עכשיו אני עוד לא צודק, אבל מחר אני אגיד לך שדבר מסוים שאמרתי לך בעבר של מחר הוא יהיה צודק, למרות שכל המערכת הזאת קורית בעתיד. אבל עדיין זה, מדברים פה עליו. בסדר? בוקר טוב. זימן אחד, סליחה. משתבחים לרבנן לרבי זרע. משתבחים לרבנן לרבי זרע. את בר רב זביד, אחובה לרבי שמואל, בר רב זביד, לאדם גדול הוא, בקיד ברכות בו. אמר להם, לחשיבה לידתכם, אביהו לידי. אביהו לידי. אז משתבחים לרבנן לרבי זירא, כן? רבנן שיבחו את רבי זירא, לפני רבי זירא, את בר רב זביד, אחוה, הכוונה אחיו של רבי שמואל, בר רב זביד, אנחנו במקום אחד, דאדם גדול הוא ובקי בברכות. בקיצור, חכמים השתבחו לפני רב זירא על אדם שקראו לו בר רב זביד, שהיה אחיו של רבי שמואל בר רב זביד, שהוא היה אדם, הוא היה אדם גדול ובקי בברכות, כן? אנחנו נראה שאחד המדדים ליראת שמיים, משהו מבהיל בברכות. הוא היה יודע טוב מאוד לברך, כמו שצריך, כן? הוא היה מברך ברכות מאוד מאוד טוב. אנחנו עוד מעט נראה גם, כן, שאין הרבה מדדים ליראת שמיים. זאת אומרת, לא כל אדם שאתה מסתכל עליו, אתה יכול בוודאות לדעת אם הוא ירא שמיים או לא. ממש לפי ליראת לך, כיפה כזה גדולה, עם זקה, ועם זה. זה לא תמיד מעיד על ליראת שמיים, כן? אבל יש פעולות שאדם עושה שכן מעידות על ליראת שמיים. אחד מהם זה איך הוא מברך. זה פשוט לא יאומן כמה דבר זה נכון, כן? לא יכול להיות אדם בלי יראת שמיים, כשאתה רואה אותו, מברך בכוונה גדולה. לא ייתכן דבר כזה, כן? וגם הפוך, כן? יכול להיות אדם שנראה עם יראת שמיים מאוד גדולה, אבל... כן? שותה. מה אמרת? מה היה שם? נרחת? מישהו הקשיב לך? אתה הקשבת לעצמך? מישהו שמע לך מה אמרת? אמרת את המילים כמו שצריך? התכוונת למילים? דיברת על הקדוש ברוך הוא שנייה, או שאתה דיברת על כוס קפה?
כדי לצאת ידי חובה ולשתות אותה. מה היה לנו? כן? בסדר, אתם אומרים שצריך לצעוק של מברכים, זה גם לא דבר הכי... זה, אבל ודאי שיש לנו איזה שהם אמות מידה בדבר הזה. ברכה זה אחד ממדדי יראת שמיים יותר חזקים, אנחנו נראה את זה עוד מעט, כן? בתוך ברכות של אדם ניכר את יראת שמיים שלנו, כן? זה חז"ל שאומרים את זה, אנחנו נראה את זה בהמשך. אם כן, על בר רב זביד אמרו שהוא אדם גדול. והוא אמר להם, רבי זירא, לך שיבוא לידכם, הביאו לידיים. כן? אבל אתם אומרים, זה איזה מומחה לים רחוק. מה זה אומר? כשהוא יבוא אליכם, כשהוא יגיע פה באזור, תקראו לו שייכנס אצלי. זימנה חדה, איק לא לגבי. פעם אחת באמת הגיע אותו בר רב זביד לפני רבי זירא. אפיקו לריפתא. בואו נעשה ניסוי, נראה איך הגדול הזה מברך. הביאו לו לחם, פתח ואמר מוציא. הוא היה אדם גדול בברכות, פתח ואמר מוציא. אמר עליו רבי זירא, אנחנו במקור אחד, זהו שאומרים עליו דאדם גדול ובקי בברכות הוא. הרי הלכה כחכמים, יחיד רבים, הלכה כרבים. חכמים מול רבי נחמיה, הלכה כ... כחכמים. כחכמים, ולכן... המוציא אמרו. צריך להגיד המוציא ולא... ולא מוציא. בשלמה היא אמר המוציא, השמיעינן טעמה. זאת אומרת, יש לנו פסוקים שבאמת מסתדרים עם זה שהמוציא זה לשון עבר, כמו שהנה, חכמים פרשו את זה, מה הקדוש ברוך הוא אמר לבני ישראל במצרים. והשמיעינן דילכת כרבנן, דה המוציא, דה אפיקו. זאת אומרת, המוציא מתכוון ללשון עבר, כן? ואם הוא היה אומר המוציא, זה באמת היה נשמע שהוא יודע את ההלכה. אלא דאמר מוציא, מה היא כמה השמלן? אז מה היא כמה השמלן? מסביר לנו רש"י, הכל מודים בזו. והיא הוא עבד לאפוק כנפשי מפלוגתא, כן? למה הוא אמר מוציא? כי מוציא זה לכל הדעות. אז אף הפי שזה לא נפסק להלכה, מי שאומר מוציא, יוצא ידי חובת, גם רבי נחמיה, כי אמרנו שזה מחלוקת, אבל היא מחלוקת רק על שיטת חכמים. חכמים מסכימים, רבי נחמיה, שאם אומר מוציא, כן, מחלוקת, מה שאומרים בתחילת על הזה, אם אומרים מוציא או המוציא. וגמרא אומרת שכולם מסכימים שאם אמר מוציא זה בסדר, כי זה מדבר על לשון עבר. כל המחלוקת תהיה אם להגיד המוציא, זה גם נקרא לשון עבר. אבל זה מוזר, כי אם הוא אומר שהוא... בקי בברכות לכלב, הוא אומר מוציא. זה בליגויניה, כן? הוא רצה לצאת, אז... לפי כל הדעות. כן, הוא רוצה לצאת ידי חובת כל הדעות, אולי זה מה שהיה. זה בדיוק מה שהפך אותו לאדם גדול, כן? והלכתה, הלכה, מפסיקה בגמרא, המוציא לחם מן הארץ, דקאי מלן כרבנן, דאמרי דאפיק, משמע. כן? אם נסכם את הגמרא הזאת, עם המחלוקת בעצם, מה הנוסח ברכת המוציא המדויק. כאשר כולם מסכימים שזה צריך להיות משהו שמברכים על משהו שקרה בעבר, כן? אז מוציא ודאי שזה משהו שקרה בעבר, כן? הקדוש ברוך הוא מוציא, זה על הלחם שאני מחזיק אותו, שהוא הוציא אותו מהארץ, כן? יש פסוקים שמלמדים את זה כמו אל מוציאה ממצרים, כן? שזה נאמר אחרי יציאת מצרים וקרא לקדוש ברוך הוא אל מוציאה. כל המחלוקת לגבי המוציא, אם זה נחשב בעבר או לא, אז רבי נחמיה צורך שלא, ורבנן יש להם הוכחה שכן, אפילו מפסוקים לכאורה שסותרים את זה, הדרך שמסבירים אותם בעצם יושבים את העניין הזה, וההלכה אומרים המוציא, הגמרא פסקה את ההלכה, בסדר? מסבירים התוספות. למה אם כן חשוב להגיד המוציא? זאת אומרת, אם אתה אומר לי שמוציא יוצא ידי כל הדעות, למה הגמרא פוסקת את ההלכה? המוציא. כמו דעה שלא פוסקת, כמו דעה שלא יוצאת ידי כל הדעות. למה חשוב דווקא להוסיף את המוציא? אז בכבוד אלמוג, אותי כמה גור שתיים. והלכתה המוציא. והלכתה המוציא. אחר כפי דבי המוציא, אולי המלוא פליגיה דאפיק. דאפיק משמע, כן. אומרים לה, הלכתה המוציא, למרות שבמוציא, כולה אלמה לא חולקים שיצא. זה מאוד מוזר, למה הגמרא מכריעה הלכה? לא כמו... לא כמו הכולם, אם יש לך בגמרא אופציה של כולם, למה לפסוק כמו משהו שהוא לא כולם? בירושלמי מפרש טעמה,
משליך. אם אפשר יפרש את האמרה כדי שיהיה להרב אותיו כגון, העולם מוציא. כגון העולם מוציא, למה מוסיפים את ההי? הפוך, דווקא כי ברכות זה דבר מאוד מאוד חשוב. אבל יש פסיק ביניהם, אה? נכון, יש פסיק ביניהם בסידור. אבל בפה אין פסיק ביניהם לצערנו. אצל רוב האנשים, ברוך אתה, השם אלוקינו מלך העולם הוציא לחם מינה. זה מה שאנשים היו מברכים, אם לא היה את האות היי. אז האות היי בברכה החשובה, כמו ברכת המוציא, באה להפריד. כן, לכאורה תקשור. כל פעם שיש תאות תאות צמודות, אני עכשיו צריך לתקוע ביניהם היי, למרות שזה לא דבר שנפסק לפי ההלכה. כן, המוציא לחמין, זה גם סטאותיות מים שבכאורה נצמדות. אומרים, ממשיכים אותו סוד ואומרים, כן, אלמוג, תמשיך, אף אגב. אף אגב, זה יהיה לכם, דבר לחמין, אינם יהיה קבור, שם הייתה בריקה כתיב, מצמח, חצי לבימה, ועשר לבית, להוציא לחם מן הארץ. והכן? והכן יש ליוצא בשתי ידיו ועשר אצבעות נגידו תיבות של מקרן. בסדר, אז לגבי ההלכה האחרונה פה שהדגשתי, בעמוד הבא אנחנו נדבר על הדבר הזה. אבל זה ככה, אני הבאתי את זה כדי לא להביא אותו במקור, כי יש לזה מקור בתוספות לזה שצריך להחזיק את הלחם בעשר אצבעות, וזה בעצם בא בדף הבא. זה הנושא האחרון של השיעור. בסדר? סליחה, זה הנושא השני של השיעור, מקור שש. בסדר? אז אם כן, אנחנו רואים שלמרות שיש לנו את המילים לחם מן הארץ, שגם נדביק, ואף אחד לא חושב להגיד לחם המן הארץ, או משהו כזה, שם זה שונה. למה? כי את זה אתה לא יכול לשנות בכללות. המוציא לחם מן הארץ, יש פסוק שאומר את זה. אני לא יכול לשנות לשון פסוק, כי זה חז"ל, כשקבעו ברכה, היה להם איזשהו בסיס מסוים, אם לא עליהם בסיס. אז זה ברוח קודשה. זה לא הוציא כמו בפסוק. גם בפסוק שנמצא. זה נכון, אבל בדיוק. זה בדיוק הסיבה שאנחנו מברכים לעבודת אדם להוציא לחם מן הארץ. שם מדברים על הפעולה של האדם. אני מברך את הקדוש ברוך הוא, אני מברך אותו על היכולת שלו שהוא הוציא את הלחם הזה מן הארץ. אם כן, כיוון שחז"ל רצו להדביק את לשון הפסוק ללשון ה... את לשון הפסוק לברכה בעצם שהם תקנו, אז לשנות את המילה מין, אף אחד לא חשב להגיד לחם, אני יודע מה, שהיה בארץ, בסדר? משהו כזה. אף אחד לא חשב לענות על לשון הזאת, יש לנו פסוק. אבל כל עוד יש לנו דעה בגמרא שנפסקה להלכה, שאני יכול להוסיף איזושהי אות כדי למנוע את רוב הברכה, אני מעדיף לעשות את זה. אולי יש פה גם תירוץ לאותו אדם גדול, ש... הוא היה מברך מוציא, אולי מה הייתה הגדולה שלו? שזה היה להפסיק. אז דבר ראשון הוא יוצא ידי חובת כל הדעות, דבר שני הוא היה מברך בכזאת כוונה וכזה דיוק, שאצלו לא היה את החשש. אז כל מילה הייתה מילה, ברוך אתה, כן, המוציא, והוא היה מזוז, כן, מלך העולם, מוציא לחם מן הארץ. מפריד בין המילים כמו שצריך, זה בדיוק היה גדלות שלו, קיבלנו פה ככה עוד תירוץ לדברי הגמרא, לא בדיוק כמו התירוץ של רש"י שהוא עשה את זה רק כדי לצאת ידי חובת כולם, אלא שהוא עושה את זה בגלל שהוא אדם גדול בברכות, הוא יכול לעשות את זה. אבל המון העם לא מפיל לצערנו בדבר הזה, צריך לדעת שזה חשוב מאוד לדבר בלשון מדויקת בכל דבר שאנחנו עושים אותו בעבודת השם, כן? מכירה לך פה מהאישור, שהוא יש לו הגייה שונה לחלוטין לתפילה, כן? הוא בעצמו חוקר לשון מאוד מאוד מאוד, מאוד גדול, מה שנקרא, והוא מכיר את השפה העברית המדויקת, כמו שהיום מדברו אותה פעם, מאוד מאוד דומה למה להגייה התימנית. כן? מאוד מאוד דומה להגיעה תימנית, כי יש הבדל בין ג' בלי דגש לג' עם דגש, לקוף בלי דגש, לקוף עם דגש, לטף בלי דגש, לטף עם דגש, לצדי. אנחנו בעברית שלנו היום כבר הרסנו את הכל, הדבקנו את כל האותיות אחת עם השנייה, כן? וזה אני זוכר שלמדתי פעם, כשהייתי ילד, למדתי בתלמוד תורה אשכנזי, והיה את הרב שלימד את האותיות. וכל משהו כזה, היו אשכנזים כאלה, גם הרב בעצמו. ואז הוא ישב ככה, תלמיד תלמיד, ולימד אותו ככה את האותיות, ואז רואים א' ב' ג' ד' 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 שאתה רשימה של כל האותיות, בסוף כתוב ת' ת', כמו ב' וב' וכ' וכ', אז כתוב ת' ות', אם דגש ובלי דגש. אמרתי לו, מה ההבדל? אמר לי, זה לא בשבילך, כן? הוא צודק, כן? אתה יודע, שאם לא גדלת בבית שבו אומרים ס' ת', אין לי מה ללמוד את זה, צריך להקט בבר, אני אבוא הביתה, אני לא... אף אחד לא יודע מה אני רוצה להגיד, כן? אז כבר ככה סימן אותי מאז, אבל
אבל צריך לדעת, כן, שהעברית שלנו מאוד מאוד מדויק. אז טוב, אז בלי לחקור את ההגייה התימנית לשורשיה, כן, אגב, ככה הוא גם קורא בתורה, ככה הוא גם קורא מתפלל, וזה... זה משהו נכון, כן? מתפלל ולקרוא בתורה, השפה המדויקת ביותר. לא שונה מכולם. אין... השוני מכולם הוא חסרון של כולם, לא חסרון שלו, כן? אם אף אחד לא מבין מה הוא אומר, זה כבר משהו אחר, אבל בדרך כלל זה לא מה שקורה, כן? גם תימנים כשמתפללים, הם מתפללים בהגייה תימנית לחלוטין, למרות שהם לא מדברים ככה ביומיום, כן? אז זה דבר שחשוב לדעת אותו. לענייננו, אפילו אם אני לא צריך לחקור את כל השפה התימנית לשורשיה כדי להצליח לברך שנייה על כוס מים, מכל מקום, ודאי, שלברך בכוונה, לברך לאט, לעצום עיניים, להחזיק את הדבר שעליו אתה מברך, לעצור שנייה וחצי, כן? זאת אומרת, לא רואה, אבל יש לי פה חוטה שאני אומר, את תוכלי המשפט שעבר, אלא ברוך אתה השם, כן? שנייה אחת, מה זה לקח? שנייה. אבל השנייה הזאת, ברוך אתה השם, זה כבר להתרכז ולהתכוון ולבוא לברך. אתה יודע שצריך לעצום עיניים? לא דווקא, אבל זה המוצא מאוד מאוד טובה, כן? תראה, אם אדם לא זוכר את הנוסח שיקרא, כן? בקטע של יצר כדאי מאוד לקרוא, כן? כדי לא לטעות ולא להתבלבל, ולא להרבב כל מיני מילים וברכות אחרות. לא חייבים, כן? אבל ודאי שיש בזה מעלה אם הדבר הזה עוזר לכוונה, כן? קידוש, זה גם ברכה מאוד מאוד חשובה, אומרים לאדם, תסתכל אך ורק בכוס. כן, לא להסתכל בשום דבר. בסידור. בשום דבר אחר. לא זוכר, תסתכל בסידור. כן, אתה כן, זוכר, תסתכל בכוס. לא, אבל יש כאלה גם אותיות מחכים לגורם את הרואה את זה. אתה יכול לחבר יותר. נכון. מי שזה עוזר לו לחבר יותר, הכל באמת הולך פה אחרי הכוונה. מי שיחבר יותר מן המצומות, הנה חילה, מי שיעצור. אם מותר כאילו לברך, אבל כאילו בלי לעשות, נגיד, לא יודע, יש לי קטן, אני רוצה ללמד אותו, כאילו, הוא מברך על משהו שהוא הולך לאכול, ואני אומר לו, כאילו, ברור שהוא אפשר לברך אפילו בשם ומלכות, כדי לחנך קטנים בברכות, כן? זו אבא אני רוצה לשתות, אז ברוך אתה, נכון ברוך אתה. נו, אפילו אתה להגיד את שם השם, כמובן שאתה גם להגיד אמן, כדי לחנך את הקטנים. שולחן ערוך מפורש כותב את הדבר הזה, בסדר? הלאה, אנחנו ממשיכים. אז התוספות ביארו לנו שאף על פי שזאת לא ההנחה לכל הדעות, זה מציל אותנו מטעויות בברכה, לנו אמרנו. שכדאי לנו להקפיד, לעשות כל מה שאנחנו יכולים כדי לברך כמו שצריך, אף על פי כן. שולחן ערוך פסק כן להלכה. יברך המוציא לחם מן הארץ, זה סימן קוף סמך זין, אומר הרמ"א, ואם רבים מסובים, יכוונו ליבם לשמוע ברכה, ויענו אמן. והמברך יכוון לאמן שאומרים. כמה זה רבים? רבים? שני אנשים מספיק, כן? שני אנשים מספיק. בא לפתוח עכשיו. שביעים, אוכלים לחם, אוכל לברך בשבילה, לא עושה אותו ידי חובה. ייתן רווח בין לחם ובין מין. אף פי כן, כן? השולחן ערוך לא שכח את התוספות. מה זה אומר בין לחם ובין מין? בין המוציא לחם מן הארץ. כן? ייתן רווח בין לחם לבין מין. זאת אומרת, זה חז"ל לא שינו כדי שלא תטעה, כמו שאומרים התוספות. זה על פי הפסוק, ולכן את זה תקרא בצורה מדויקת. משנה ברורה, כן? חבר. המוציא בהי קודם המם, בהי ברך מוציא יצא. יפה, תמשיך, ייתן רווח. היינו שפסיק מיד כדי שלא יולד תחת לשונו אחת מפני הממים, וכן בין שאר שתי אותיות ששוות בהברכות. כן. יש סידורים שיש להם מקף ומקף כזה. נכון, כן, וקריאת שמע זה אפילו לעיכוב הדבר הזה, כי אם לא אמרת את המילה כמו שצריך לא לצאת ידי חובה, אז במחות אחרות אולי זה לא לעיכוב, אבל זה ודאי לא ראוי, לא נכון ולא... לא מדויק לדבר בצורה כזאת. שבתם אותנו. בסדר? יפה. מקור מספר 4. דברי הבך. מה המשמעות של ברכת המוציא? למה אנחנו מכוונים? עבר, עתיד, מה המשמעות של הדיוק? מה הפירוש של הברכה? בזה ישנם המקורות הבאים. הבך זה הבית חדש, כן? רבי יואל סירקיש, כן? שעשה הגאות על הבית יוסף ועל הטור בעצם. כן? חלקו על זה בית חדש. ונראה גם את הדברים בהמשך בערוך השולחן, כן? אחד האחרונים, רבי יחיא מיכאל אפשטיין, גם יבאר לנו את העניין הזה. אז נקרא את הדברים האלה בקצרה ונמשיך לנושא הבא. לפי עניות דעתי, אומר רבך, נראה דעת רז"ל, אותנו זכרונם לברכה, לברך המוציא דווקא כדי שיכוון המברך לשעבר ולאבא. זאת אומרת, היה לנו ספק בגמרא האם, כן?
אם המוציא זה עבר או עתיד, באמת משמע שעתיד, כי יש פסוקים שאומרים שזה עתיד, חזה, רבנן הצליחו ליישב את זה שזה יישמע גם שזה לשון. אבל ודאי שבהמוציא משמע גם לשון עתיד, כן? לא דווקא עתיד, אלא כמו שאמרתי, גם הווה, הווה פשוט, כן? לא הווה, הווה פשוט. זאת אומרת, שהוא תמיד, כאילו שהוא תמיד מוציא את הלחם. זה התפקיד של הקדוש ברוך הוא, הוא המוציא, זה התפקיד שלו. עבר, הווה, עתיד, כל הזמן. אז זה בעצם תמיד, זה בעצם, זה לא עבר, זה הכוונה. כן? זאת אומרת, הווה פשוט, זה כבר נראה לי דבר שחזר לא הגדירו דרך אותו בצורה כזאת, אבל לא עבר. זה לא דווקא המוציא שיוציא בעתיד, למרות שיש פסוקים שאומרים את זה במפורש, אבל גם שעבר, אבל גם על האבא. זאת אומרת, לצאת מעל מדרגת הזמן, לברך את הקדוש ברוך הוא על מה שקורה תמיד ובדרך כלל. והיינו שיכוון שיוציא לחם זה מן הארץ לשעבר, ויכוון גם שיוציא עוד לחם מן הארץ להבא לעתיד, כדברי רבותינו זכרונם לברכה מסכת שבת, עתידה ארץ ישראל שתוציא גלוסקאות וכלי מילת מן הארץ. הכוונה לכל מיני מאכלים טובים ומיוחדים. מהארץ כבר יצאו מוכנים ולא נצטרך לעבוד. ולא עוד נצטרך לעבוד כדי להוציא אותם, כן? סוגיה מרימת של טעם העץ וטעם פרי, גלוסקה זה עוגה. בסדר, עוגה או עוגיה או משהו כזה. כן, חמי כתת את זה בכותרת, שתהיו סקרנים, לא תבינו, תקשיבו בשיעור ונמצאו תשובה. יפה. עתידה ארץ ישראל שתוציא גלוסקאות וכלי מילת מן הארץ, שנאמר מפיסת בר בארץ, וזה שאמר מבקותיו של אדם, ניכר אם תמיד חכם הוא. כלומר, כיוון דמדקדק לברך המוציא, אף על גב דמוציא נמי משמע לשעבר, מי כלל תמיד חכם הוא? פה בדיוק הפוך על הפוך. איך אני יודע אם אדם תמיד חכם בתוך ברכותיו? שהוא מנסה לכלול בתוך הברכה כמה שיותר ברכה בעצם, כמה שיותר שבח. למה להישאר רק על העבר במילה מוציא? בואו נוסיף עוד, המוציא, ונשבח את הקדוש ברוך הוא על הכל, גם על העבר, גם על העתיד. מה זאת אומרת על העתיד? כמו שאמר המסכת שבת אומרת, כן? שהקדוש ברוך הוא יוציא גלוסקאות מן הארץ וכו'. זאת אומרת, שאדם הזה הוא תמיד חכם, כן? כי הוא מנסה, הוא מבין, הוא יודע שהקדוש ברוך הוא יעשה דבר כזה לעתיד לבוא, והוא מברך אותו על הדבר הזה. ומכיוון, צריך הוא מכוון לברך על השעבר ועל האבא, על השעבר כמשמעות פשוטו, ועל האבא כמשמעות מדרשו, שתותיר את ישראל, גלוסקאות מן הארץ. מקור חמש, כן? מסביר ומבאר ארוך השולחן באופן קצת שונה את העניין הזה, אפילו במשמעות האמונית קצת הייתי אומר, ולי נראה את זה בכוונה, כיוונו ללשון הווה, שהוא כולל העבר והעתיד, שהרי לשון המוציא לך מים יצור, הוא עבר והווה. שהרי בעת שאמר משה, זה היה יוצא מים מן הסלע, כן? שהקדוש ברוך הוא אמר, הוציא לך מים מצור חלמיש, המים מצור חלמיש היו באמצע לצאת, זה הכוונה לבאר שליוותה אותו במדבר. ולכן, להראות שהקדוש ברוך הוא אינו מסיר השגחתו, אף רגע מהעולם, והוא מוציא לחם לעולם, וגם בעת האפייה, השגחת הקדוש ברוך הוא שיפה הלחם. אלא מפני שתמידית קראו הטבע, והטבע עצמו אלוקית. פתאום השיעור על הכוזרי אתמול, נכון? הזמן, מה זה הטבע, הטבע הוא אלוקים וכו', הכל אורך השולחן מפורש. השגחת אלוקות, כן, מפה רואים שבני ישראל עסקו בספר הזה, השגחת אלוקות, אלוקית השגחת אלוקות, אלא מפני שהיא תמידית, אין לנו התפעלות מזה. זאת אומרת, אנחנו רגילים. היום ברכת עלה, מוציא על איזה לחם, אכלת את הלחם, זה נראה לך דבר קל, זה נראה לך דבר פשוט, אבל באמת, באמת יש פה השגחה תמידית גם על ה... גם על תהליך האפייה של הלחם. אבל המתבונן הם ניסים תמידיים, וזהו עניין שביתי השם מנגדי תמיד, כלומר שבכל דבר שאני רואה, הוא רק השם בלבדו ואין עוד, כן? כל מי שפחות יודע, אולי יותר יודעת, מה זה לאפות לחם, מבינה כמה דברים האלה של אורך שולחן הם נכונים ועקרוניים. כל אנשים, או רוב אנשים, עושות את אותו מתכון של לחם. באותה הצורה, באותו החום של התנור, עם אותו מתכון, עם אותם יחסים בין קמח, מים, מלח, סוכר, ביצים ושמרים, ולכל אישה יוצא חלה בטעם אחר, וגם לפעמים לאותה אישה יוצא עוד טעמים, כאילו. יוצא עוד ועוד טעמים, כן? מתי עליתי על הדבר הזה? זה תלוי באמא שלי הייתה תואמת את הלחם, לא תואמים לחם לפני, אתה לא יכול לקחת חתיכה, פשוט אותו שלם. זה תואמת את הלחם, דרב שבת, אחרי שחיה מוציא. ואומרת, וואו, יצא לי טעים. מה זה יצא לי, כן? זה לא כאילו עצמת את העיניים, עצמת את הכל מיני דברים,
ופתאום יצא לחם, יצא לי, מה זה יצא? יש מתכון, הכל אמור לצאת טוב, לא? אמרתי, בהכל זה ככה, אנחנו רוצים חלות. חלות, לא יודע, חלה אחת ככה, חלה אחת זווה, חלה אחת לא תפחה, חלה אחת כן תפחה. בצק אחד כן, זה לפעמים באותה הסתרקות על השתיים, זה יצא טוב, זה יצא לא טוב, אין לך מושג מה גם על ההבדלים האלה. סייעתא דשמיא תאומית בכל פעולה, בכל אישה, בכל פעם שהיא מכינה. אז אני מאוד אהבתי ככה את הסיפור הזה לתוך השולחן הזה, אמרתי, זה באמת דבר מאוד מעניין. מה זה המוציא? כן? עכשיו מוציא, כל פעם מוציא, יצא לכם טוב, עכשיו המוציא, אין לך מושג איך היה יוצא, כן? לכאורה הם חושבים טוב, זה רק אצל נשים בבית. הלכת של אנג'ל. כל אותו דבר. זה נכון שהכל אותו דבר? גם לא 100%, כן? יש את הלחם, אתה יודע, את הפרי הזה, אתה יודע, עם הטיפה עדים של החום עדיין המקורי של התנור, בתוך השקית כזה, אתה יודע, לחם עכשיו, טרי, טרי עם הטעם של המן במדבר, משהו חבל על הזמן. אם יש איזה לחם, אתה יודע, אפילו נראה טוב, אוקיי, איך פתאום הקשה כזה מתפורר, אתה מורח כזה, יש לך איזה חור פתאום באמצע, וכל הריבה נופלת משעה. לחם זה דבר מאוד מורכב, כן? אנחנו מנסים כמה שיותר להיות, להפוך את העניין של אפיית לחם למדע מדויק, וגם התעשייה לא הצליחה לעשות את זה ב-100%. אתה רואה בין חברה לחברה איזה הבדלים יש בטעמים, זה לא יאומן, כן? ברמן ואנג'ל וזה. זה מה? מתכונים אחרים. ברמה התעשייתית, ההבדלים בין המתכונים הם... בוא נגיד את זה ככה, אם... כמו שאמרתי קודם, כשנשים מכינות עם אותו מתכון, את אותה חלה, בגלל כיוצא למשהו שלה, היא שם יותר. אז נכון, בסופו של דבר, זה נובע גם הבדל פיזי כלשהו, אבל... אפילו כיוון שצורתה אישה, יש הבדלים בין חלה לחלה, אנחנו רואים שהבריאה האלוקית נכנסת כאן במיטב יכולותיה וכישרונותיה. בסדר? חלק מהדברים אולי כשאנחנו מברכים במוציא, קיבלת איזה לחם טוב, לחם נעים, לחם נחמד, להתכוון גם על הדבר הזה. הוא היה יכול להיות יותר יבש, הוא היה יכול להיות יותר קשה, הוא היה יכול להיות יותר מתפורר, הוא יצא לי טוב, ברוך השם, אני מסמך, בסדר? לא להתייחס לדבר הזה כמובן מאליו, כן? שאנחנו עושים את עבודת שורשים, אז היא למדה סבתא רבא שלה, שהייתה צריכה לקום כל בוקר ב-4:30 בבוקר, ולקחת קמח ומים וללוש ולאפות ולעמוד בתור לתנור השכונתי כדי לאפות לחם, כדי להספיק לחזור עד איזה 6:30-7 בבוקר לבית, כדי שיהיה לחם לילדים באותו יום שהם הולכים לאבא לעזור לו עם הרצון ובשדה ובמסחר ובלא יודע מה שהם עושים, כן? סמות לחם, כן? לחם זה לא... לאכול לחם, זה לא דבר פשוט. לא, וזה גם מה שאומר זה כשכאילו... הוא מוציא, הוא הופך להיות כאילו חיטה, כאילו למשהו ללחם, שזה די כאילו לא הגיוני, מישהו מסתכל בזה בצד. אז פיזי וכימית אנחנו יודעים שזה כן הגיוני, אבל זה יכול להיות שהקדוש ברוך הוא בדיוק הכניס בתוך החומר, לא כל דבר יכול לתפוח, לא כל דבר יכול להתגבל ולהפוך לעיסה, הקדוש ברוך הוא הכניס תכונות מאוד מאוד מדויקות בתוך הלחם הזה, וזה באמת דבר שצריך מאוד להעריך אותו, כן? רק לסיים אולי ככה. אם אתה לוקח חייזר, הוא מסתכל על החיטה, הוא אף פעם נגיד לחם. נסיים ככה באמת באיזה משהו, עכשיו נזכרתי ככה תוך כדי הדיבור, כן, כמה אנחנו צריכים להעריך בכלל את הדבר הזה בחיים שלנו, כן? אנחנו היינו במסע לפולין בכיתה י"ב, ויצא איתנו ניצול שואה, כן? והארוחות של היום-יום, שקיבלנו שם במלון בבוקר, זה היה לחם כשר, אבל לחם של פולנים, שאני לא יודע אם אכלתם אי פעם את הדבר הזה, אבל זה זוועה, כן? ממש, זה לא לחם רציני, כן? ואנשים לא לקחו את הלחם הזה, לקחו רק לקחו כל מיני מנה חמה, לקחו כל מיני דברים אחרים, לקחו חטיפים, ולא לקחו את הלחם, לא אהבו אותו. וראיתי אחד הבקרים, תמיד הם משאירים את כל הכיכר לחם מלא, כל הממרחים ליד, ולוקחים כל מיני דברים אחרים. ואז בואו, אוקיי, אחד ראינו את התפרצות שלה שיצאת, אמרנו, בא, נסתכל, הוא כבר בא אחרון לקחת לך את האוכל גם לעצמו, רואה את הכיכר לחם הזה שלם, לוקח שקית, לוקח את כולו, שם את זה בתיק. אמרתי, וואו, מה יש? עיקר לחם. באותו יום הגענו, כן, לאחד מהמחנות השמדה שבו המשפחה שלו נהרגה. ואז התחיל לדבר על ה... הוא בעצמו גם היה שם, ניצולנו אותו מחנה, והתחיל לדבר על הרעב שהיה שם, על הקשיים שהיו שם, ועל הזה. ואז הוא התחיל לדבר כאילו עם אבא שלו, ואז הוא משחק, כתם מצמרר לגמרי, כן? אומר, אבא, רציתי להגיד לך שהנה אנחנו פה עם משלחת לארץ ישראל ועם ילדים שבאו ללמוד ויש לנו מדינה ויש לנו צבא ויש לנו זה, הוא ככה מדבר איזה. אף שזה הוא כזה רוצה, פתח את התיק שלו, מוציא את הלחם הזה. אבא, תראה את הניצחון הגדול שלנו, תראה את המצב שבו עם ישראל נמצא היום. אם הכיכר הלחם הזה היה זמין,
לפני מישהו, בתקופה שבה אנחנו היינו כאן לפני 60 ומשהו שנה, אנשים היו מתנפלים עליו כמו חיות כדי לאכול אותו. והנה, אנחנו יצאנו היום מהמלון בבוקר, ואף אחד, אף אחד לא רצה את הלחם הזה, כן? יש לנו כזה שפע. אנשים כבר מתחברים למה שהם אוהבים, למה שהם רוצים, למה שזה. כל כך התביישו ככה בתוך עצמם, אבל גם הבינו שאולי יש כמה מטר זוג של ניצחון. זה שבן אדם לא אוכל כל דבר הראשון שהוא רואה, כן? יש בזה מעלה שמראה באיזה שפע ובאיזה חסד גדול שהקדוש ברוך הוא אנחנו נמצאים. אז אפילו לחם פולני מגעיל וחמצמץ, יכול ללמד אותנו המון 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 על ההשגחה האלוקית שהקדוש ברוך הוא משגיח על עם ישראל, תקופות שבהן בעם ישראל לא היו דברים כאלה, פשוט לא היו, וזה דבר שצריך להעריך אותו, כן? לא סתם קיבל לחם ברכה, ברכה מיוחדת, ככל שאר המינים שאתה תוכן לש מופיע אותם, אתה מברך עליהם את הברכה המקורית שלהם, מקסימום מזונות, אם זה כבר נכנס בגדר של מעשה קדרה, של עיסה שהתגבלה. ברכת המוציא לכאורה, היא צריכה להיות ברכת מזונות. נכון? הרי ופל זה גם גיבול של קמח חיטה ומים וסוכר ודברים כאלה. אבל לחם זה משהו אחר. כן? אז זה ככה, אם אספנו עוד איזה משהו על הדרך, גם מדברי אורך השולחן האלו, השגחה אלוקית תמידית, באה לידי ביטוי גם דרך הלחם. אנחנו נמשיך, בעזרת השם, לנושא הבא, תפיסת הלחם בשעת הברכה, מקום מספר 6. ברכה ועוד לחם. אז תפיסת לחם בשעת הברכה, טוב חיים, קוסמך זין. יפה, זה דברי הטור, ברכה. ויתן שתי ידיו על הפת שיש בהן 10 אצבעות כנגד 10 מצות. מצוות. מצוות, מצוות. ההפרציות בפת. יש 10 מצוות שתלויות בלחם. איזה מצוות? אז מפרט כאן, לא תחוש בשור וחמור, כליים, לקט, שכחה, פאה, ביקורים, תרומה, מעשה ראשון, מעשה שני, והפרשת חלה. מעשה ראשון, מעשה שני. והפרשת חלה. 10 מצוות רק במאכל של הלחם. כן, ולכך יש... ולכך יש 10 טיבות וברכה. וברכת המוציא. ברוך אתה השם, אלוקינו, מלך העולם. מוציא לחם מן הארץ, 10 תיבות. ויהיו תיבות בפסוק, מצמיח חציר לבהמה, ועשב לעבודת האדם, להוציא לחם מן הארץ, גם 10 תיבות. ויהיו תיבות בפסוק, עיני כל אליך ישברו. עיני כל אליך יסברו, ואתה נותן להם את אוכלם ביתו, שגם מדבר על האוכל שהקדוש ברוך הוא נותן לבריאותיו, יש 10 מילים, ויהיו תיבות. גם בארץ חיטה ושעורה. ארץ חיטה ושעורה ויפן ודם ורימון, ארץ אל שם ודבש, 10 מילים, ו... ועשרה בפסוק, ויתן לך. ויתן לך משבוע שעבר, פרשת שבוע, ויתן לך אלוקים ויתן לשם ולשמוני הארץ, ורוב דגן ותירוש, 10 מילים. כן? 10, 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
פרוסה קטנה כאילו עכשיו? כן, פרוסה קטנה, מוציא, סנדוויץ', משהו, פרוסה עם שוקולד, זה? תחזיק את זה בשתי הידיים ולברך, כן? נראה גם עדיף להחזיק את זה כשזה שלם, לא לוקח את החתיכה להחזיק אותה ולברך, כי אז הברכה היא לא על דבר שלם לגדול. זה אנחנו לומדים ביציאת הפת בשבת, אבל זה רלוונטי בכל חוד פחות. אם יש לך גדול וקטן, תמיד תברך על הגדול, אם זה מה שאתה רוצה לאכול, אתה הולך לאכול את שניהם. יש לך שני תפוחים, אתה הולך לאכול את שניהם. אחד גדול אחד קטן, תברך על הגדול, שהברכה תחול עליו, זה יותר, זה יותר כבוד של הברכה. בסדר? יש עוד משהו שכתוב כאן, אני לא זוכר איפה ראיתי אותו. יש 10 מלאכות שעושים עם הפת, כן? זה השולחן ערוך גם כותב את זה בהלכות שבת. 10 מלאכות, כן? אני לא זוכר עכשיו את כולם, אבל זה מתחיל בזריעה, בזריעה, מחבישה, זריעה, קצירה, דישה, זריעה, ריקוד, לישה, אפייה, וחסר לי משהו שתיים שכחתי באמצע, כן? בחירה, לא זוכר בדיוק קצת, יש 10 מלאכות שעושים עם ה... 10 מלאכות שעושים עם הלחם כדי שיצליח להגיע אליי לצלחת. לא זוכר בדיוק באיזה שלב מתחיל לספור את המלאכות האלה, בגלל זה יכול להיות שחסר לי, אבל זה גם דבר שראיתי שהשולחן ערוך מביא. מקום מספר 7, פוסק כן השולחן ערוך להלכה. כן, אז ראינו את זה גם, המקום של הטור הזה זה גם בדברי התוספות לפני כן. ג', אין לברך קודם שיתפוס הלחם, כן, זה מה שקופסא מחזיים, אין לברך קודם שיתפוס הלחם, זאת אומרת שאין לברך קודם שיתפוס הלחם, חשוב מאוד, בסדר? לא לברך בעל פה ו... זה לא אמור ביד ימין אבל להחזיק כל מה שאתה מברך? זה לא אמור מה? אתה לא אמור להחזיק כל מה שאתה מברך? זה חפץ של מצווה, זה משהו אחר. זה מצווה. מצווה, אני לא יודע עכשיו, אני
לא, בעיקרון, כמעט כל מיני, לא, נגיד חנוכיה, כן, אתה ביד ימין, או תפילין שאתה מניח ביד ימין, או משהו כזה. עכשיו לקחתי את תפוח הנור, הלכתי אותו ביד ימין ולברך? תפוח משהו אחר, כן. אבל לחם, דווקא בגלל לחם, למה לחם זה מיוחד? תפוח, כן, הבנתי מה שאתה שואל. כן, כל שאר הדברים שברך, כן. להחזיק אותם ביד ימין, את האוכל, אבל לחם יש לו דין אחר. כי לחם יש לך 10 אצבעות, כנגד 10 מצוות, ו-10 תיבות, ופסוק כזה, פסוק כזה, פסוק כזה, פסוק כזה. בסדר? אז צריך לתפוס את שתי... אז לחם תופסים ב-10 אצבעות. הלכה לילד, ייתן שתי ידיו על הפת בשעת הברכה, שיש בהם 10 אצבעות. זאת אומרת, מצד אחד, חשוב מאוד קודם כל להרים את הלחם. איך להרים את הלחם? ייתן לך, ייתן שתי ידיו על הפת בשעת ברכה שיש בהם יהוד אצבעות. אז כמו שאמרנו, כנראה יהוד מצוות ויהוד תיבות וכו' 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 וכו'. בסדר? אז הוא מביא את כל הדברים האלה לשולחן ערוך. להפוך את הדף, מקום מספר 8. מסביר המשנה ברורה את דברי השולחן ערוך האלו, והאם הם מעכבים. אז, כבד, קודם שיתפוס שאין מברכים על המצוות, אלא סמוך לעשייתה. כשהמצווה בידו לעשותה, ולא קודם לכן. כן? אל תטול ידיים. בא פרז, ובדרך לה צלחת, תתחיל לברך המוציא. לא, זה לא עובר לעשייה. מה זה עובר לעשייה? שהוא יושב, מרים מחם, רק אז זה הזמן למחה. בדיעבד, אם ברך ואחר כך נטלו בידו, גם כן צריך לחזור לברך. כן? כל מה שהוא עושה זה בשביל האכילה. הוא ברך ליד הכיור, ואז הלך כל הדרך כדי לאכול. זה לא נחשב הפסק, אבל זה ודאי לא הדבר הכי מומלץ והכי טוב. אה, לברך בכיור ואז כאילו ללכת? בדיוק, זה לא טוב. כן? למרות שיוצא דחו. יוצא. כי הנה, עובר לעשייה. אני עושה את זה מלפני. כן? לפני עשייה את המצווה. אבל אפשר גם לעשות הפסק בין הנטילה עצמה לברכה. אם אני אומר, אם אני עכשיו נוטל את הידיים, הולך, יושב ואומר את הברכה, זה גם הפסק בין הנטילה לברכה. לא, עזור. אז בין הנטילה לברכה זה לא נקרא הפסק, כל עוד אתה עושה משהו ש... עוד שאני אראה את הדיני של ההפסק, כן? שלא... כל מה שקשור לאכילה. אבל כשאתה מברך על האכילה, הדבר הבא שצריך להיות זה מיד... זה מיד אכילה. בסדר? נדבר על דיני הפסק, זה בדיוק מקור 9 עד הסוף. ייתן שתי ידיו. מה זה ייתן? השולחן ערוך כותב ייתן שתי ידיו. עם השתי ידיים שלו ישתמש בהם. אבל מבחינת החיוב, מה אתם מתכוונים? מה אתם חושבים? דאורייתא, אתה דרבנן, טוב, לא טוב, מומלץ, אסור, כדאי. לשון ייתן? טוב. הכוונה, כל לשון של תעשה את זה. כותב, טוב לעשות. בדיוק. הכוונה היא... המלצה. טוב לעשות את זה, כן? אם היה כתוב חייב, אדם ייתן שתי ידיו על הפת בשעה שמברכו, זה לא היה טוב, זה היה חובה. אבל פה הוא כותב, ייתן, תעשה. ככה צריך לעשות, ככה נכון לעשות. דווקא מן לעניין, דיעבד ולעניין, אדם שלא יכול, כן? מי ש... לא יודע, שנשברו לו ידיים, מכלים אותו עכשיו עם הפה, מכלים אותו עם מישהו אחרי שמאכיל אותו, לא, הוא לא צריך, לא נגיד לו, אל תאכל לחם, אתה לא יכול להחזיק אותו. זה העניין. הנה זה טוב לעשות, כן. ואם הוא לבוש בבתי ידיים, מאוד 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 מצוי בצבא, כן? עכשיו עלית על שמירה, הבחנת לעשות אחד לשני סנדוויצ'ים, אתה קופה מקור, ואתה עם כפפות. נתת ידיים, החזרת את הכפפות. תחזיר אותם אחרי ש... שברכת. אחרי שהחזקת את הלחם וברכת. עדיף, אם הוא לא פשוט את הידיים, נכון שיש סירים, שאתה ברכה. שלא תהיה חציצה בין הידיים שלו לבין הלחם. כתבו האחרונים, כשאומר השם יגביה הכיכר. ובשבת שמוכרים על שתיים, יגביה שתיהם. דהיינו, ברוך אתה השם, אלוקנו, מלך העולם, המוציא לחם מן הארץ. כן? במילה לחם, תגביה את ה... השם זה לא... סליחה. סליחה, סליחה, סליחה. שומר השם, כן, כן, סליחה. תשמעו, מה אני חושב ש... בחוד שבת הוא אומר כשאומר את המילה... לחם? שאומר את המילה לחם? כן, כן, הכוונה השם. סליחה, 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 נכון, אני מדייק. ברוך אתה, השם, לא כן, אומר לכם, יש לי צ'אר וסתם מצווה, אתה מוציא לכם לארץ. בסדר? נכון, השם, השם, סליחה. נכון, נכון. לא, לא, זה לא עובד עזר. לא, לא, זה הברכה. אתה לחם עצמו, כאילו, לחם מוציא בעצמו. לא, לא. זה לא הכמובן, כן? זה לא הכמובן, כן? זה מה שאנחנו אומרים, שדווקא הפוך, להגביע את זה כביכול, כאילו, ברוך אתה השם, כן? כשאתה אומר השם, כן? זה כמו שאני אומר, תודה רבה לך. זה לא מתכוון להיפרון, מתכוון לזה שם מבין את זה. יותר הגיוני להגיד בהשם אשר בלחם, אה? יותר הגיוני להגיד בהשם. יותר הגיוני בהשם אשר בלחם, נכון, נכון, נכון. ועדיין כזה מודל, כתוב בחוד שבת? אני לא, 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 אל תתפוס אותי על המילה, אני לא...
משום מה ככה היה לי בראש, אבל יכול להיות שאני טעיתי. יכול להיות שטעיתי, כשאומר השם. מה שכתוב פה, זה מה שבטוח, מה שכתוב בהלכות שבת, זה הרבה הרבה דברים, שם זה לא כל הדינים שלהם מקבילים, כי שם זה ביציאת הפה. זה משהו שעושים אותו רק בשבת, ביציאת הפה. בעיקת פה, אתם עושים את זה כל פעם שאתה אוכל לחם. אז אני מנסה מצד אחד לזכור מה למדנו שם, ומצד שני לא להשוות את זה באופן מיוחד, כי שם הדינים שלהם הם אחרים. כן. באמת את הכיתה של ה... אם נגיד יש לי סנדוויץ', אני לוקח, כאילו אני לוקח קצת פת וכאלה קצת מהלחם כדי לברך עליו, לאכול את זה. בעצם על מה ברכך עליו? על הקטן. על הקצת, אבל עדיף באיזה בלכות ברכות. אני מתכוון גם על הגדול. זה מה? אני גם מתכוון על הגדול. ודאי, אתה יוצא די חובה. אני לא אגיד לך לפתור אותו פעם וברך עוד פעם על הגדול. אבל נכון שברכה תהיה על דבר, על דבר גדול. כן, בכל דבר, זה בלכות ברכות. אם יש עוד דברים, כאילו כשאני אוכל, כשאני אקח ביס, לא יהיה רק לחם, יהיה גם, לא יודע, סלט וכאלה, כאילו, עוד ברכות. לא עדיף לאכול, כאילו, ברכות השם לפעמים לאכול. לא, לא, זה כבר משהו אחר, זה דינים של עיקר ותפל. אם יש לך איזה סלט בתוך הלחם, אתה לא מברך עליו בנפרד, ממש לא. כן? אוכלים את הלחם, כל מה שאוכלים בו את הלחם, כן? יש לזה ממש גדר בהלכה, דברים שמלפתים בהם את הפת, זה דברים שלא מברכים עליהם, כמובן שאוכלים אותם עם הפת. אז הזמן לא ממש ממש הולך איתנו, אבל אני ממש ארוץ על דברי הגמרא, בעיקר נראה את ההלכה, כי כל ההלכה מבוססת על הגמרא, את הגמרא לא נראה שנספיק לראות את כולה. אז מה נקרא הפסק? כן, מישהו עכשיו מתחיל ידיים ומאוד מאוד מצוי בשבת, פתאום חסר, סכין, חסר, מלח, חסר, חסר משהו. צריך להגיד משהו, כן? אצל דתיים כבר יש שפה שלמה שהם הוציאו לעצמם, זהו, זה אסור, זה לא לצורך הסעודה, אני חושב שזה גם כהפסק, זה לא כהפסק בהלכה, כי הפסק זה רק דיבור, אז זה לא הפסק, זה רק הפסק דעת, אבל עוד שאני אראה את הפרטים של הדבר הזה. אז בעיקרון, מה לא נקרא הפסק? כל מה שלא, מפסיק. אז אני ממש רוצה לגמרי עכשיו, רק כדי שנכיר את המושגים, מתוך הגמרא, לא מספיק לעבור על כל הסוגיה הזאת לצערי, אפילו לא רק הגמרא הראשי שנופיע פה. אמר רב, טול ברוך, טול ברוך, הכוונה, בוצע, קודם שטעם מן הפרוסה, דהיינו בירך המוציא, קודם שטעם, בצע ממנה, פרושית למי שאצלו, ואמר לו, טול מפרוסת הברכה, עד על פי שסך בינתיים אין צריך לחזור ולברך. למה? נגיד למישהו, אתה מוציא לחם מן הארץ, כך כך כך, חבור. כן? זה לא נקרא... הפסק. זה חלק מה... אז זה ברכת, ברכת כדי לאכול ולהכיל אחרים. ואף אגב, זה שיחה, הרי הפסק, כדאי מהם במלאכות, צריך בין תפילין לתפילין, צריך לברך, זוכרים? לאכול תפילין, דיברת בין תפילין שהיה תפילין של ראש, צריך לאכול פעם על התפילין של ראש. וכן בכיסוי ידיים, צריך בין ברכת כיסוי ידיים לכיסוי ידיים, הך שיחה, צורך ברכה ולא מפסקה. זה הביטוי החשוב שבואו נתמקד בהמשך כמו דברי הפוסקים. אינו צריך לברך. הווה מלח, עכשיו, הווה מלח, זה נחשב הפסק או לא? מצד אחד זה לאכילה, מצד שני זה לא דווקא של הלחם, כאילו נוסיף עוד משהו ללחם, כדי לאכול את זה איתו. נמי אין צריך לברך, שאף זו צורת, סליחה, צורך ברכה, שתהיה פרוסה של ברכה, נחלת... אין צריך לברך, זה לא הפסק, כאילו? בטעם. אז מה? אינו צריך לברך בדיוק, זה לא הפסק. אם אתה צריך לברך שוב, זה כמו שהפסקת ושהברכה הקודמת התברכה. הווה נפטר, צריך לברך, כן? תביאו חומוס, זה כן הפסק. אפשר לאכול לכם לחומוס, כן? רבי יוחנן אמר, אפילו אביהו מלך, אביהו נפטר, אני לא צריך לברך, כן? והלכה? עוד שאני אראה, גבי לתורה, גבי לתורה, כן? הכוונה, גביל את המורסן במים לצורך השברים. להכין אוכל לבהמה, כן? אתה מוציא לך מן הארץ, רוב משהו אתה לא אוכל לחתולה. צריך לתת אוכל לחתולה, כן? אז זה גבי. גבי, לכוונה לגבל. קחו מוסם, קחו מן אבקה כזה, ושזה בעצם זוג של תבן, ואוכל מיוחד שהוא רק לבהמה, והם שמים אותו במים כדי שיתרכך, להבין מה תוכל לאכול אותו. אפילו זה, אז הנה, אז פה כתוב צריך לברך, ורב ששת אמר, אפילו גבי לתור, אינה מי צריך לברך. דאמר רב ודאמר רב, אסור לאדם שאוכל קודם שייתן מאכל לבהמתו, שנאמר, ונתתי עשב וסודך על אבנתך, ועד הרחת וסבלת. אז מי צריך לתת אוכל קודם? לבהמה. ולכן אם אתה אומר, רוצה לך מן הארץ, יום, צריך לתת אוכל לכלב. אין שום בעיה, זה לא נקרא
הפסק לפי דעה אחת, לא? לפי הדעה הזאת, נכון, אמר רבה אמר שמואל משום רבי חייא, אין המוצא רשאי לפצוע עד שיביאו מלך או לפתן לפני כל אחד ואחד, בסדר? כדי בעצם למנוע את, את הצורך להפסיק. הוא אומר שלפני זה בעצם לא יבצע, בסדר? אני מדלג כאן, מה קורה? 10, לא יבצע כשיביאו לפניו מלך, אומר הטור, או לפתן ללפת בו פרוסת הפציעה. באמת, פוסק את דברי רבה. מה זה לפתן של ימינו? חומוס, מטבוחה וחצי. ואם פת נקייה היא, אין צריך. מה זה פת נקייה? פעם הפת שלהם היה כזה קשה, כזה אי אפשר לאכול אותו בלי מלח. אבל בימינו, וגם הפת נקייה שלהם פעם, לא היה חייבים להוסיף אליה מלח. כן, זה דבר בנכון מנהל. ואם הפת מטובלת בתבלין או מלוח במלח, כן שלנו, אין צריך. זאת אומרת, אתם לא חייבים להוסיף מלח ללחם לפני הברכה. וזה לא עושים את זה ביום חול. עוד שאתה נראה למה בכלל צריך לעשות את זה בשבת, כן? היום בתוך הלחם שלנו יש כבר מלח, ודאי, כן? בחלק מהמתכונים שלה, במתכון שלה. של מלח, מוסיפים מלח פעם ולוקחים, ממש כמו שעושים מצות היום. חיטה, מים, אוכל. כל חיטה, מצה, אתה לא יכול לאכול את זה בלי מלח, אתה נחלק, כן? אתה צריך כדי להגיש את המצה בליל הסדר, אבל... גם מצה אסור לא לעשות... אבל אם אתה אוכל מזה לחם, זו שאלה מאוד מעניינת לגדול מצות מותר להוסיף למלח, בעיקרון. בדיעבד זה מותר, כי לא הוא שמת אותם שרוצה. לקמח. לקמח לא. כי זה מבין את החימות. כמו ש... כן? כן, כן. זה גורם לך חמיצות יותר גירה, ואז גם פחות מ-18 דקות הוא יחרץ. זה יוכל מיד ולא יסליח בו ברכה לאכילה, ואם סך מדברים בטעינים צריך לחזור ולברך, ומי הוא סך בצורכי סעודה. כמו קחו מפרוסת הברכה, או אביו מלך או לפתן, לא הפסק. ואפילו אמר, אביו מאכל לבהמה לא חשב הפסק, תחשיב צורכי סעודה. פוסק לשולחן ערוך כדברים הללו, והרמ"א כאן כותב כן את הצורך עדיין לעשות מלח, אבל אנחנו מכירים את זה ששמים מלח על הלחם בשבת, נכון? מה המקום לדבר הזה? אז בואו נראה מהר מה שפוסק לשולחן ערוך. לא יבצע עד שיביאו לפניו מלח או לפתן, ללפד בו פרוסת הבציעה, ואם היא נקייה או שמתבדת בתבלין ובמלח כן שלנו, או נתכוון לאכול פת חרבה, הכוונה פת בלי טעם, אינו צריך להמתין. זה רק נכון וראוי שפת של ברכה תהיה פת טעימה וטובה, אבל זה לא מחייב. אבל אם אתה כן מתכוון לאכול את זה עם מלח, אז אתה צריך לחכות למלח לפני הברכה. ומכל מקום כמובן, אם לא הכנת, אבל פתאום ראית שחסר, אז זה לא נקרא הפסק, אפילו אם אתה אומר את הדבר. כיפת שלהם הם רגילים. זה כיפת שלהם מתורה, אפילו בפת שלהם, אם ככה אתה מתכוון לאכול אותה, זה גם יהיה בסדר. טוב, אומר הרמ"א, מכל מקום בצבא להניח על שולחן, על כל שולחן מלח קודם שיפצע. כן, מפה מנהג מה שאנחנו עושים בשבת, כי השולחן דומה למזבח, והאכילה כקורבן. ונאמר על כל קורבנך תקריב מלח. אז זה קורבן, על כל קורבן צריך להקריב מלח, מצוין. והוא מגן מן הפורענויות. עוד שנייה נראה במשנה ברורה, איזה בדיוק פורענויות, המלח הוא מגן עלינו. כן, אנחנו יודעים שיש ברית למלח, ברית כרותה למלח, שמה? ברית מלח. יש ברית למלח שהוא אף פעם לא... מצומח או לא מצומח. הוא לא מרכב, כן? לא מסריח. מלח זה לא דבר שמתקלקל לעולם, כן? אך מלח, 700 שנה, לא... לא התקלקל, כן? זה דבר מאוד מיוחד, למרות שכביכול יש לו מקור טבעי, כן? המשנה ברורה מבאר את הדברים האלו שראינו, ובזה נסיים. אז אני קורא את זה ממש ככה בריצה ובקצרה, לא יבצע, כוונה לא יבצע עד שיביאו לפעמים מלח, ממילא צריך... להיזהר מלהתחיל לברך הברכה, ואם בערך צריך להמתין קצת מלאכול עד שיביאו המלח. לפניו, הכוונה עד שיתנו לפניו מלח או לפתן, אומר המשנה ברורה, אם רבים המסובים צריך להמתין מלברך עד שיביאו לפני כל אחד ואחד, לפי שהוא מוציא אותם בברכתו. וצריך איתו מיד אחר הברכה. הם לא צריכים את הלפתן הזה בשביל לאכול את המלח. מדובר באופן שהם כן צריכים. או, אתה יש לך כמיד הדבר הזה, שזה מישהו אחד בחדר אוכל שעושה מוציא לכולם, צריך לדאוג לפני כן שבאמת יש לחם לפני כל. כותב לפתן, לא לחם. אז כמובן לחם זה פשיטה, שבדי צריך להיות לפני כולם, כן, אם אתה רק עושה מוציא ורק אדם שמתחיל לחלק את הלחם, זה בעיית. כל אחד מחזיק לכם ביד, יופי, אני אומר לכם מוציא. זה צריך להיות הגישה, כן? מלך או לפתן, למה אנחנו מלך או לפתן? כדי שתן לחלק בטעם, שום כבוד הברכה. ועוד כדי שלא צריך אחר כך להפסיק, בוא נוכל להכילה. אוקיי? כפתת, אני ממשיך. אין צריך להמתין במקרה של פת בימינו, נכון בימינו, אפשר לאכול את הלחם בלי מלח.
אין צריך להמתין, בכל מקום רוצה להמתין כל דבר אחד שעביר לפעמים ואין לך תבלין, הרשות בידו, ואין לחוש להפסק בין נטילה להמוציא. כמעט שהוא צורך סעודה. בסדר? אוקיי. אז זה בין נטילה להמוציא, הוא כן יכול, כן כל ה... אז זה לא הפסק כל עוד זה לצורך סעודה. כן, אלא כן אתה באותו רגע מנסה לספר למישהו אחר חשבו האחרון דרך ה... אז זה כבר כן יהיה... הפסק. כן יהיה הפסק. דומה למזבח, כן? אגב, זה לא הפסק ממש, כי זה לא דיבור. אנחנו יודעים שאנחנו שחזרנו פה שהפסק זה הפסק, אבל מכל מקום ודאי שלא ראוי לעשות דברים שהם לא מעניין הסעודה, עד שאוכלים את הלחם. שולחן דומה למזבח, כמו שאמרו חז"ל, וזה מה שאתה יודע במידה שקיים במזבח, מחבר על אדם עכשיו, שולחנו של אדם, שנותן מלחמו לדם, מחפר עליו, נכתיב לדבר אליו לשולחן שלפני השם. והאכילה, זאת אומרת, האכילה דומה לקורבן, אומר הרי מה? שאדם אוכל לחזק כוחותיו, ועל ידי זה יהיה בריא וחזק לעבודת השם. מי הקורבן בעצם? האוכל. האוכל הקורבן? אנחנו. כי פעם הקורבן היה מקרב אותנו לקדוש ברוך הוא. היום אין קורבן. אבל אם אתה אוכל, אתה מקרב את עצמך לקדוש ברוך הוא, כי אתה נהיה יותר חזק ויותר ראוי לעבוד את השם בצורה טובה. והמלך מגן עם הפורענות, אומר הרי, מה מסביר המשנה ברורה? דהיית במדרש, כשישראל יושבים וממתינים זה את זה, עד שיתלו ידיהם והם בלא מצוות, נכון, מה המצווה? כשאתה חנותן ידיים, חוזר לשולחן, מחכה שעה שכולם יתלו ידיים. הדבר הזה הוא, עם ישראל עכשיו יושב ולא יכול לעשות כלום, לא יכול ללמוד, לא יכול לחשוב, לא יכול לדבר. לא יכול כלום. לחשוב מה אי אפשר לחשוב. לחשוב כן, אבל בסדר, זה... לחשוב זה דיבר תורה. הוא לא יכול לעשות שום מצווה בזמן הזה. הוא יושב ומחכה. והם, בין המצוות, השטן מקטרג עליהם, וברית מלח מגן עליהם. מה זה הברית מלח? זה אמרנו, הברית של המלח שהוא אף פעם לא... לא, לא. שכיכול יש לו איזשהו רימד של מצחיות, כן? אני יודע, זה היה... מתי הברית של המלח? יש שני מקרים, אני חושב שאולי אני אתבלבל ביניהם, אני לא זוכר, האם כשהים פלט את המצרים, הקדוש ברוך הוא קראתי זאת הברית הזאת, או כשהים נפרד למים עליונים ומים תחתונים, וגילה גם את היבשה ואת הזה, בראשית? בימי בראשית, אז הקדוש ברוך הוא קרא את הברית הזאת בראשית, כן? צריך לראות רש"י שכותב את זה בשל התורה, אני נדל, נחזור אליכם ממקור. ברית מלך מגן עליהם, כן, זה גם דבר שאנחנו צריכים זה, שציבור שנמצא ביחד לא יהיה ב... לא יהיה בשקט ובחוסר מעש. זה דבר שהוא לא נכון על פי ההלכה, על פי הסוד, כן, זה דבר שסטן מקטרג עליו. כן, עכשיו, מתי נראיתי את זה מאוד מאוד מצוי, שפתאום פותחו ספר תורה, אומרים שזה לא המקום הנכון, וצריך עכשיו לגלגל אותו, אין שום מצווה שהציבור עושה, אף אחד לא עושה כלום עכשיו. לא יושבים בשקט ובחקית, כן? בכנסת של הורים שלי ראיתי מנה כמו יפה, כל פעם שיש מצב כזה, זה קורה לפעמים, מתחילים לשיר. כן, טוב לי, טוב לי, טוב לי, כן, כל פעם מתחילים לשיר, ולא, לא יודעים מצב שבו השטן יכול לקטרג, להגיד, הנה, תראה, הקדוש ברוך הוא בית כנסת, 60 יהודים יושבים, לא עושים כלום, כן, בקיטור גדול, הברית של המלך זה דבר שמגן עלינו, ועיין סוף סימן קופיים, פירוש אף על גב, דיבור שם לדידן, לפת שלנו במלח, אין לנו נוהגים אכילת מלח אחר הסעודה, מקום לימוד צבא על יכול לשולחן, וכתבו המקובלים, לרבות פרוסת המוציא במלח, ג' פעמים, נפקא מינה חשובה להיום, מי שעושה המוציא, וכבר טובל את הלחם בתוך מלח, שיעשה את זה, שלוש פעמים. ג' פעמים, למה? כי אין שום טעם לעשות את זה, בלחם שלנו, היום. אז אם אתה כבר עושה את זה, כדי לחשוב שאתה מכיר את זה. למה שלוש פעמים? כי המלח כביכול מתק את הלחם, כן, והעניין של ניתוק הדינים נעשה רק בשלוש, כמו ששלושה דיינים, ומשפט, ומחיים למטה, כן, שרצות צורות אחרי שאין לך בית המצלמה. אז זהו להיום, רק נסכם ככה את הדברים שראינו, לגבי הנוסח של הברכה, מברכים המוציא כדי לכלול את כל הזמנים בתוך הברכה, גם את האהבה, גם את הטוב וגם את העתיד, כמו שהסבירו האחרונים, וצריך לתפוס את הלחם בעשר האצבעות שלו בשעת הברכה כנגד עשר. תיבות של כל מיני פסוקים, וגם שם ברכה וגם עשר מלאכות בלחם, וסיימנו באמת בדין של ההפסק, שמותר להפסיק בין ברכה לאכילה בעצם, בדבר שהוא צורך הלחם, צורך הסעודה, ולא בדברים אחרים.
ברוך אדוני, אמן.